היי, ברוכים הבאים למה זה לעזאזל אוטומציה לעסקים. אני סיוון מאוטומג'יק, ובכל פרק אני משתפת אתכם איך פתרנו לעוד עסק כאב ראש אמיתי. והיום, איך הצלנו מרכז הכשרות משאלה שחזרה על עצמה בלי סוף. איפה ההקלטה של השיעור? הכירו את מרכז ממי, מרכז מוביל להכשרת מנחים ומטפלים שעושה עבודה מדהימה. ויש להם כאב ראש שחוזר בכל שבוע, בכל קורס, בלי יוצא מן הכלל. השיעור נגמר וההודעות מתחילות לזרום. אפשר את הלינק לשיעור של היום? איפה ההקלטה? לא מצאתי את הלינק, אפשר לשלוח לי? זה לא סתם מטריד, זה פוגע בחוויית הלקוח, ביעילות הצוות ובמוניטין המקצועי של המרכז. אז ישבנו עם צוות מרכז ממי ויצרנו פתרון אלגנטי. בואו אני אראה לכם איך זה עובד. בעצם נמצאים ב-CRM של מרכז ממי, CRM שמנהל להם את כל העסק. אנחנו נכנסים לטבלת שיעורים והקלטות, מעלים הקלטה חדשה באמצעות טופס ייעודי, בוחרים בקורס הרלוונטי, בוחרים בתאריך המפגש הרלוונטי, ומדביקים כאן את הלינק להקלטה שאלינו. אנחנו נעשה שלח בתיבת המייל שלי, שאני רשומה כאחת הסטודנטיות, ונראה איך נכנס. הנה הגיע המייל. הקלטת השיעור שמפגש ניהול קונפליקטים ופתרון בעיות במערכות זוגית הייתה וזמינה בקישור זה. ועכשיו הסטודנטים יכולים לגשת למייל בכל שאלה ולהיכנס להקלטת המפגש. 0 שאלות מיותרות, חוויית למידה מקצועית וזורמת, הצוות חוסך זמן, הסטודנטים מקבלים ערך, וזה בדיוק הכוח של אוטומציה חכמה. פשוט עושה את העבודה בשבילך. אז אם גם לכם יש תהליך שחוזר על עצמו שוב ושוב, כתבו לי כאן בתגובות או שילחו לי הודעה, ואשמח לבדוק אם גם העסק שלכם מוכן להפוך לחכם יותר.